היי כולם, מה קורה? מה נשמע? היום אנחנו הולכים לחקור ביחד את הטינדר. טינדר. טינדר זה מקום להכיר אנשים, בדרך כלל זה לא לחפש מערכת יחסים רצינית, ארוכה, בבחורים רציניים. ואם אתם נופלים על בן אדם רציני ויצא לכם להיות איתו יותר משני מפגשים ובאמת אתם במערכת יחסים עכשיו רצינית, אז סגרת לכם, די נדיר, זה אחד המיליון, משהו כזה. אז קיצר, אנחנו הולכים לחקור את האפליקציה הזאת, לראות איזה משפטי פתיחה הבנים משתמשים, וכל מיני כאילו משפטים שהם כותבים בפרופיל שלהם. זה אחד הדברים המצחיקים. לפני הכל אני רוצה כזה לספר לכם וידוי קטן. כמו שאתם יודעים, אני טל, הרווקה הנצחית. לא היה לי מערכת יחסים יותר מחודשיים בערך. ולפני שנה בערך, את האמת שזה לא בגלל שחיפשתי מערכת יחסים, או חיפשתי בחור, או חיפשתי אהבה, או חיפשתי משהו כזה. פשוט היה לי משעמם במשרד, וזה נשמע הכי תירוץ שאפשר, אבל באמת היה לי משעמם במשרד. אז באמת נכנסתי לטינדר, והתחלתי לפשפש שם, והתחלתי לדבר עם אנשים, להכיר אנשים, גם אפילו יצאתי משם מבחור, אבל כמו שאתם רואים, לא ממש עבד. או שאני הבעייתית פה, או שכאילו, לא יודעת. בסדר, אני זורמת עם החיים, בוא נגיד ככה. אבל מה שאני באה להגיד לכם, זה שבאמת אפשר למצוא בחורים נורמליים שם. רק צריך לדעת אני, כאילו, לא. לא, פשוט החיים מובילים אותנו. בואו ניכנס לטינדר ונראה איך בנים מתחילים איתי פה. יש פה אחד, מה זה מטריד? אני מה זה מצטערת שאני לא יכולה להראות לכם את התמונה הזאת? אני אתאר לכם אותה. מצד ימין כתוב לפני, שכאילו רואים בחור דתי, חרדי, מגבעת וכאלה, ופאות. צד השני רואים בחור שרירי, עם מלא קוביות, נשק שמסתיר את האיבר מין שלו. כאילו לא לבוש, כלום, כלום. מטריד, מטריד, מטריד. איזה מישהו פה כתב לי שמרדף, לא הבנתי את הקטע, שמרדף, כאילו מה, אני נראית לך שקית? שקית, כאילו אני עכשיו יקרה. אם אני עושה צילום מסך ומקבל התראה, אני לא יודעת. המון מתחילים ב-היי, היי, מה קורה, מה נשמע, מה מצב? יש פה מלא היי מאמי. כאילו, ישר יורד לי ממאמי, אל תקרא לי מאמי, אתה לא מכיר אותי, למה מאמי? אחד כתב לי, אהבתי את החיוך. אני יודעת. מיליון דולר. אז תקשיבו, טינדר מחובר ביחד עם הפייסבוק. פייסבוק כתוב שאני עובדת כסטייליסטית ביוטיוב. אז גם פה הוא כותב שאני סטייליסטית ביוטיוב, ואז מלא פה כותבים, מה זה אומר? וואו, איזה מגניב, סטייליסטית ביוטיוב. ואז אני מסבירה להם, ואז כולם צופים בטל ביוטי, ואז יש לי מלא גם עוקבים בנים. איזה אחד כתב לי, היי טלקו. כאילו ככה היו קוראים לי בתיכון, חטיבה. הטינדר מקושר כאילו להכל, גם לפייסבוק, גם לאינסטגרם. אז איזה אחד כתב לי כאילו ברוב חוצפת, אולי תתרמי לי קצת עוקבים, אז כתבתי לו כמה אתה צריך. ואז הוא כאילו היה רציני, הוא כתב לי 4.7. רק רגע, אני מעבירה לך, אני עושה לך העברה בנקאית, אוקיי? העברת אינסטגרמית. עוד מישהו, שזה היה ממש ממש מתוק, יש ויש ויש ויש! עשיתי את היום כבר את טל. איזה אחד שגם קוראים לו טל, כתב לי איי, יום למחרת סמיילי, יום למחרת את נראית ממש טוב ואחלה של שם יש לך. יאה. מה, אנחנו נהיה טל-טל ביחד? קנית אותי ממבט החושני בפרופיל. שלום לך, מה קורה מאמי? אהלן, היי, היי, היי. אוקיי, וזה מצחיק. יש לנו התאמה ויופי. עכשיו רק נותר לראות אם יש גם באופי. כאילו, איזה קול מושלם עשיתי לבחור הזה? יש לנו התאמה ויופי. סתם שתדעי שמי שעשה את המאץ' צריך לשלוח הודעה ראשון. לפחות זה מה שאמרו לי כשנרשמתי. ואז אמרתי לו, אני לא שמעתי על החוק הזה. יש עוד דברים שאני צריכה לדעת על טינדר, או שנעבור ישירות אליך. הפרטת אני צוקמתי. ואז הוא כתב לי, בלי דיק פיקס. כאילו, אני גם לא הייתי שלחת לך. אבל הוא כתב, בלי דיק פיקס, אבל אני מקווה שזה פחות רלוונטי אלייך. כאילו, בסדר, לא משנה. אוקיי, איזה אחד כתב ככה, וזה היה כאילו... שנייה. טל, זה לא יעזור לך הרבה שאת מדגמנת ומופיעה על חצי מהמגזינים של פאשן. אני צריך בחורה ספונטנית, הרפתקאותית וזורמת. איפה הנימוסים שלי? נעים להכיר טל, אני ג'ורדן, מה נשמע? כאילו, הייתי בשוק. טוב, היה אחד שפשוט... אתם חייבים לשמוע. טל, אור, אור, טל, אלופה. אני רק אומרת, הוא התחיל את השיחה. ואז אמרתי לו, נעים להכיר, מה קורה אלופה אלופים? עכשיו מעולה, צבעתי קיר, ניקיתי את החדר, מה אצלך, טל המגניבה? ואז פתאום הוא כתב לי, טל אני אוהב אותך. ואז אמרתי לו, ממש אהבה במבט ראשון. הוא אמר, אהבה בגלל קליק. ואז אמרתי לו, אבל קליק ביסקוויט אדום. כאילו, כי אני אוהבת את הקליק האדום. ואז הוא אמר, אבא של הקליקים. מה? לא יודעת. לא יודעת, לא יודעת. זה אני המוזרה? בגלל... אני אומרת שנעזוב קצת את השיחות ונלך לראות מה בחורים כותבים על עצמם. איזה מישהו שהוא בן 23 כתב ככה, ילדות קטנות דלגו עליו. ביי, ביי, ביי. איזה אחד כתב,
שואף נמוך מפתיע בבינוניות. למה שאני רוצה לצאת איתך? אדם בלי שאיפות? איך אני יודע שאתה תפתיע אותי ליום ההולדת שלי? איזה אחד עדכן פה את כולנו שעוד חודשיים טס לעבוד בחו"ל? דתל"ש, כאילו דתי לשעבר, וחתיך, נראה לי. הוא כתב על עצמו. עוד איזה אחד כתב משפט מאוד עמוק. The most beautiful thing in the world is the world itself. Oh my god, I don't know what to say. חצי גרמני, חצי תימני. יאה, זה נשמע כמו בדיחה. חצי גרמני וחצי תימני, אלפו ביחד. מה קרה? אדם רציני, פה בשביל קשר, רציני לרציניות. פרטים נוספים בפרטי. עכשיו, לבן אדם אין כאילו תמונה אפילו. יש את התמונה הזאת של פייסבוק. Maybe I'll find my Tinderella. כאילו כמו סינדרלה, רק צינדרלה, כאילו... טוב, אז זה היה שיחות הטינדר שלי. אבל לסיכום, לפני שאני הולכת, אני חייבת להגיד ולתת מין דגש כזה. כל מי שנמצא שם, גם בנים, גם בנות, תיזהרו, כי אתם לא יודעים מי נמצא מאחורי המסך, אז תשמרו על עצמכם, ואמן ותמצאו אהבה בקרוב, ותאכלו את זה גם לי, כי אני רואה שאני צריכה את זה קצת. אני גם קצת רוצה את זה קצת. אנחנו נתראה בסרטון הבא, אני אוהבת אתכם מלא מלא, וזה מה שהכי חשוב, וכן, אז אם אהבתם, תעשו לייק, ויאללה, ביי!